שלום, אני דוד ישרים, אני קרוב ל-26 שנים בעל עסק של שיש יצוק. אני עושה את השיש יצוק הזה מאז שהשתחררתי מהצבא. נסעתי לשנה לארצות הברית ולמדתי את זה באיזשהו מפעל שם בארצות הברית. עבדתי בזה מעל שנה כמעט וחזרתי לארץ, פתחתי עסק כזה. התחלתי עם מפעל קטן ולאט לאט גדלתי, והשיש היצוק שאני מייצר הוא שיש ייחודי, הוא מובנה עם הכיור ביחד והוא נותן פתרון לכל הארונות האמבטיה עם הכיור בחתיכה אחד. אין חיבורים, אין נזילות מים, אפשר לעשות את זה בכל מידה שרוצים לפי הזמנת הלקוח. ומה שמיוחד פה, שאתה יכול גם לבחור את זה לפי צבעים, הרבה צבעים, מגוון של צבעים ומידות מיוחדות שכל לקוח יכול לבקש. אם יש איזו בעיה של ארון צר או ארון קטן מדי, אפשר לעשות את זה עם כיור קטן יותר יותר גדול, אפשר לשנות את המידות. הוא עשוי מחומרים מאוד מאוד מעולים וטובים, חומרים אמינים, חומרים שמיובאים מארצות הברית, ואנחנו עושים את זה כבר שנים עם אותם חומרים ונותנים אחריות על אותם חומרים שאנחנו מייצרים את זה. האחריות שלנו כוללת את כל נזק שיכול להיגרם כתוצאה משימוש נכון, כן? אם השימוש הוא נכון ויש נזק בכל מקרה על השיש, אנחנו נותנים אחריות. אם צריך להחליף אנחנו מחליפים, צריך לתקן אנחנו מתקנים, ואנחנו עושים את זה בצורה ידנית עם הידיים, לא עם מכונות, כך שהבקרה, האיכות היא מאוד מעולה. יש לנו שליטה על כל העבודה, ויחד עם זה אני רוצה להוסיף שאנחנו כמו שאמרתי, קרוב ל-24-25 שנים עובדים בעסק הזה ונותנים שירות טוב, אפשר להגיד, כל מה שניתן אנחנו נותנים שירות טוב. אנחנו מנסים לתת פתרון לכל בעיה שיש. אנחנו עם כל הלקוחות לאורך שנים, יש לנו לקוחות שעובדים איתנו כבר שנים. בין לקוחותינו מלונות, בתי חולים, קוקה קולה, שירות ביטחון ועוד ועוד. אנחנו שיש אומגה, איכות, אמינות ואדיבות.